רשת חברתית עסקית שמטרתה לייצר קשרים עסקיים ומקצועיים בין משתמשים בכל רחבי העולם. לינקדאין מאפשרת ליצור פרופיל אישי בו ניתן להציג את הניסיון המקצועי ולייצר קשרים חדשים שיעזרו במיתוג עצמי, גיוס עובדים, חיפוש עבודה ואיתור שותפויות עסקיות. תתפלו לשמוע שבאתר רשומים כ-700 מיליון משתמשים, ובכל שנייה מצטרפים לרשת שני משתמשים חדשים.